שלום וברוכים הבאים לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק, אני שלומי והיום אני רוצה ללמד אתכם איך אנחנו מורידים את הגנת המקרואים שאמורה להגן על האקסל מכל מיני וירוסים וכאלה. היום, בוא נגיד ב-15 שנה האחרונות שאני עובד באקסל, לא נתקלתי במישהו שתכנן או תכנת וירוס שמבוסס על מקרואים באקסל, כי זה פשוט מהסיבה הפשוטה שזה נורא קל לעלות על זה. אבל יש את הפונקציה הזאת בעצם, שאנחנו קונים את האקסל ומפעילים אותו, אז רמת ההגנה של המקרואים, מקרואים זה בעצם שפת התכנות באקסל, היא גבוהה. וכדי שהמקרואים שלנו יעבדו, אנחנו צריכים להוריד את רמת ההגנה של המקרואים. איך אנחנו עושים את זה? אז אנחנו כרגע נמצאים באקסל 2003, אנחנו הולכים לכלים, למקרו ואבטחה. אוקיי, אתם רואים שזו הבטחה גבוהה מאוד, אנחנו נוריד את זה לנמוכה, לא מומלץ, ובכרטיסייה בלשונית השנייה אנחנו נסמן פה שני V'ים, שזה V1 זה תן אמון בכל התוספות והתבניות המותקנות, זאת אומרת יש תוספות שאפשר להתקין לאקסל של כל מיני אנשים שעושים על ידי שפת המאקרו, וגם לתן אמון בגישה לפרויקט Visual Basic. Visual Basic זה שפת התכנות. אז אנחנו נלחץ על אישור, וזה הכל. ומעכשיו והלאה, כל המקרואים שלנו יהיו זמינים ויפעלו כמו שצריך. אז עד כאן, אני שלומי, ותודה שהצטרפתם לעוד סרטון של חברת יוניק. נתראה בסרטון הבא.